טוב חברים, אני בעקבות האירועים האחרונים באיראן מאוד שמח לארח היום בערוץ חנה ג'הן פירוז, חוקרת איראן ואת גם עוסקת בהרבה נושאים קשורים לאיראן, מלמדת את השפה הפרסית, בעלת תואר שני בהצטיינות יתרה באוניברסיטת תל אביב בהיסטוריה של מזרח התיכון. ו מה שמעניין שאת עוסקת הרבה בנושאים שקשורים לחברה האיראנית, לעם והחברה באיראן. הכל אמרתי נכון עד עכשיו? הכל אמרת נפלא, ואכן, כך נכון. וכמובן, אני רוצה לדבר על המקרה שעכשיו קרה, והיום אנחנו פחות נתעסק למה נפל המסוק, כן, יש הרבה תיאוריות שרצות, גם אני בערוץ הטלגרם ובכלל איבדתי כל מיני דעות. אבל כרגע לצורך העניין זה לא משנה. בואו נגיד ככה, מסוק נפל, הנשיא נספה, נהרג בהתרסקות, ואני רוצה להבין איך באמת התייחסו לנשיא הזה באיראן, ואני רואה ממה שאני רואה שהוא עשה הרבה דברים רעים גם לחברה האיראנית. מה את רואה מתוך איראן? קודם כל, אלכס, על מה שאמרת שהוא עשה הרבה דברים רעים, אז רעים זה בעצם לא מראה ולא מתאר את האדם שהוא היה. אברהים א-ראיסי הוא בעצם היה נשיא איראן, שהגיע לכס הנשיאות כמובן ב גיבוי וחיבוק מאוד חזק של חמינאי. אפשר לומר שבאיזשהו מקום חמינאי ראה אותו כמנהיג העליון אחריו. ורייסי לא התחיל את הקריירה שלו ממה שאנחנו יודעים, למשל הוא היה לפני כן ראש העיר של טהרן. הוא כבר עם תחילת המהפכה, הוא נולד ב-1960, אז כבר בגילאי ה-18-19, עם תחילת המהפכה, הוא היה אחד מאנשי המפתח. לרוב הוא עסק במערכת המשפט ברמה זו או אחרת, ועד כדי כך שבסביבות סוף שנות ה-80 הוא נמנה עם קבוצת האנשים שמחליטים מי יוצא להורג. ותחת ידיו ותחת ידי חבריו במרכאות של הקבוצות האלה, אלפי אלפי איראנים שהיו אסירים פוליטיים בעצם נתלו. דינם היה מוות ותלייה, ואלה היו בעצם, אפשר לקרוא מתוך ההיסטוריה האיראנית בשפה הפרסית, שזו התקופה האפלה של העת החדשה באיראן על המעשים שלו. וכמובן הכל לטובת המדינה, הכל לטובת למען הדת. ולפני כן הוא היה גם, כמו שאמרתי, ראש עיר טהרן, והוא נקרא בעצם הקצב מטהרן, ככה הוא נקרא. עם מותו שקרה לפני יומיים שלוש, הדעות חלוקות. אז מצד אחד, באמת, כמו שאמרת, בטלגרם ובכלל ברשתות החברתיות, יש אין ספור סרטונים והבעות דעה בתוך איראן, נלך לתוך איראן. בתוך איראן יש את אלה שבאמת אבלים, אבלים. מבחינתם הוא היה אחד מצדיקי הדור, ואמאם א-זמאן, מהדי, הכוונה, המשיח קרא לו והוא הגיע עכשיו. ואלוהים רצה אותו, את הטובים איתו, ובאמת לפני שהתחלנו לשוחח ראיתי שכבר בטהרן מתחיל האבל. ולעומת זאת יש אין ספור אחרים שבאומץ רב מעלים סרטונים על שמחה, על זיקוקים, על אושר, על זה מחלקים ש... סוכריות, ראיתי, כן. לגמרי, עושים אוכל שהם עושים כשמתירים נדרים וכדומה, וכשמסיימים את הצום ברמדאן אז נותנים את כל הבקלאוות ואת כל הדברים האלה. מה קורה מחוץ לאיראן? זה הרבה יותר מעניין. למשל, בטורונטו רואים שאנשים יצאו לרחובות מול שגרירות איראן,
ריקודים ומוזיקה ושירה, וממש בארצות הברית, ב-LA, בלונדון, אנשים, אבל כן יצוין שהם אומרים דבר כזה: אנחנו יודעים שהוא היה בורג בתוך כל המערכת, ומי שבסופו של דבר מחליט על הכל זה המנהיג העליון. ובכל זאת, העוולה וכל הדברים שהוא עשה, כמו שאני גם אמרתי, נחת לרגע, זה גם בסדר. אני חושב שלהרבה אנשים שלא חיים במדינות טוטליטריות, קשה להבין היחס הזה בין מוקדי שלטון במדינות כאלה. ואני מכיר את זה מצוין מברית המועצות. גם לברית המועצות היו תפקידים רשמיים מאוד גבוהים, הרבה גבוהים יותר בהיררכיה, לדוגמה, ממזכ"ל של מפלגה הקומוניסטית. אבל לכולם היה ברור שמי שמנהל את המדינה הזאת, המפלגה הקומוניסטית, ולא הממשלה, לא ראש הממשלה, ולא יושב ראש של בית העליון בפרלמנט, כן, שאולי פורמלית הוא ראש המדינה. אבל כולם ידעו שהמזכ"ל והמפלגה הקומוניסטית היא הגוף שמנהל את המדינה. ואותו דבר קיים, אני מבין, באיראן, נכון? יש את המוסדות שלטון, כביכול, של מדינה, אבל יש את השלטון הדתי, שהוא בפועל מנהל את המדינה, והוא נמצא בידי מועצת חכמי דת, וכמובן היושב ראש שלה, חמינאי. אתה צודק לגמרי, מנהיג עליון על פיו יישק דבר, אבל צריך גם להבין שבדומה לקאסם סולימני, האנשים האלה, יש חלק שאומרים כן, בגלל שהוא היה יסמן, הוא היה עושה את דבריו של חמינאי, אז הוא הגיע למה שהוא הגיע. צריך להבין שכמו סולימני, שזה פרק אחר לגמרי, גם אברהים הרייסי, הוא היה באופן טוטלי, הוא האמין בדרך של השלטון האוטוקרטי הזה, הקיצוני הרדיקלי, והוא לא נבחר כי הוא רק מקשיב לחמינאי. זה לא נכון להגיד את זה, הוא פשוט האמין בכל מאודו בדרך. גם כשהוא הוציא להורג, ובאמת אמנת זכויות האדם, הוא בכלל... הם רצו, איפה שלנו עכשיו רוצים לעשות משפט, גם רצו לעשות משפט לא על זכויות אדם וכדומה, אבל הוא לרגע לא הכחיש שהוא עשה את זה, והוא גם הצדיק את עצמו בטענה שאני עשיתי הכל לטובת העם, אני ניקיתי את ה... טיהרתי את הנגעים בתוך האוכלוסייה, וכן, הוא הגיע לאן שהוא הגיע, וכמו שאמרתי גם לפני כן, הוא היה מועמד להחליף את חמינאי. אז הוא לא רק עושה את דבריו של מנהיג עליון, אלא הוא מאמין בכל מאודו בדרך. הוא האמין בכל מאודו בדרך, כן. אם אנחנו משווים אותו לאחרים שהיו לפניו, הוא באמת שונה בהיבט הזה, או שככה פחות או יותר כולם? אני זוכר את אחמדינג'אד, חשבנו שהוא גרוע ביותר. נכון, נכון. תראה, אלכס, קודם כל, הוא באמת היה הראשון המובהק שבמרכאות ידיו היו מגואלות בדם. בגלל שהוא ישב בתוך הקבוצה, בתוך המועצה הזו, שאמרו מי למוות ומי לא למוות. והוא כן היה מאוד קיצוני, והוא, כולם הם בעצם נגד הציונות ונגד הציונים ובכלל נגד המערב וכל הדבר הזה. אבל למשל לפניו היה רוחני, שהוא היה יותר רגוע. עכשיו, אחמדינג'אד, הוא היה בו משהו גם מאוד קריקטוריסטי. הוא היה מין, אתה יודע, מין חבוב כזה של חבובות ובכלל, אבל הוא גם היה רדיקלי, אבל כזה רדיקלי לא היה, כי על אחמדינג'אד לא חשבו שהוא זה שיחליף את חמינאי. וכדי להחליף את חמינאי צריך שיהיה לך את ה-DNA של משהו שהוא חדור מטרה עד הסוף. וזה מה שהיה בעיניי לרייסי, שלא היה לאנשים לפניו, לאלה שהיו נבחרים לפניו, נבחרים, אתה יודע, כמה שאפשר להגיד. את עוסקת הרבה בחברה האיראנית. את יכולה לתאר לנו סך הכל איך האנשים חיים באיראן,
והאם יש קבוצות שונות שחיות בצורה שונה? איך זה מחולק? איך החברה האיראנית מתחלקת? תראה, אנחנו ניזונים ממה שמזינים אותנו, שזה חדשות, שזה דברים של החוצה, בחוץ. ובאמת באמת ההתמחות שלי והחקר, כמי שבאמת נולדה באיראן, עלתה לארץ בגיל 12, אני ברחתי מאיראן בשנת 83-84, אחרי המהפכה האסלאמית ובאמצע מלחמת איראן-עיראק. ומה שאותי מעניין זה הלב הפועם של האנשים, באמת החברה. פוליטיקה כולם עושים, זה בסדר, אבל אותי מעניין האדם עצמו, כי אני יהודיה ואני חיה כאן, ואני בטוחה שאתה מבין אותי, אלכס, כמישהו שגם היגר ועלה לכאן. מה שלא יהיה, יש לנו, אנחנו חצויים בין ארץ מולדת לארץ הולדת. מבחינתי יש לי שתי מולדות, ואני ציונית בדם ואני כאן. ולכן העניין הזה של לחקור את האנשים ואת החברה. עכשיו למה שאמרת. תראה, באיראן יש הרבה מאוד עניים. האינפלציה כיום מגיעה בין 45 ל-50 אחוז אינפלציה יש באיראן. אם לפני המהפכה, אני מדברת על 40 ומשהו שנה, איראן הייתה יכולה לייצא כ-6 מיליון חביות נפט ביום, לייצר, סליחה, היום היא יכולה לעמוד עד 3 או 4 מיליון. שיעור האבטלה הוא מאוד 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 גבוה, והחתך האוכלוסייה הוא כך. דומה לתקופה של השאה הפרסי, המלך, שאה זה מלך דרך אגב. יש שכבה של אנשים שהם קרובים לצלחת, שכבה שהיא מאוד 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 עשירה. בסדר, רק של להגיד שאת המילה שח אנחנו מכירים משחמט, כן? שזה משחק פרסי, שהוא משחק במקור פרסי, ולכן המלך שם נקרא שח. בדיוק, בדיוק, ואנחנו בפרסית אומרים שאה עם ה' בסוף. ובעצם האוכלוסייה שהיא קרובה לצלחת, והיא מהאליטה, אליטה הדתית כמובן, אז קודם כל היה ילדים שלהם בכלל לא חיים בתוך איראן. רוב רובם הם חיים מחוץ לאיראן, הם מבלים על יכטות, בחורות, תענוגות, כל הדברים האלה. זה דבר אחד. דבר שני, יש את העם הממוצע שעובד ובקושי מחזיק את חייו, ובצער רב אפשר להגיד שיש הרבה מאוד מכורים לסמים, עניים, שזרוקים בתוך הרחובות, וביניהם ילדים. ילדים שזה בעצם אחד מתחומי החקר שלי וההתמחות שלי, זה ילדי רחוב ועבודה. יש, תראה, אנשים, הרבה פעמים אנחנו, למשל לפני שבוע, שבועיים, אני נתקלת באיזה עמוד באינסטגרם, ואני רואה שברכה לימי הולדת, ברכה ליום הולדת, משלמים למישהו ומתדפק על דלתו של בעל היום הולדת או בעלת יום ההולדת, ואז שרים שירים וכדומה. עכשיו, הבן אדם כמובן לא יודע, ואז מצלמים את האירוע. ואני רואה שמגיעים לבית של זאת או זה או לא משנה, והם פותחים את דלת הבית ומכניסים את הזמר או את המברך לתוך הבית שלהם. ואז אתה מגלה משהו שלא יאמן. קודם כל, הנשים פותחות את הדלת ללא כיסוי ראש, זה משהו שאנחנו יודעים שבתוך הבית הן לא הולכות עם כיסוי ראש, אבל היא לא יודעת מי דופק בדלת. ובכל זאת, חלקן עם שרוול, בגדים ללא שרוולים, כמובן ללא כיסוי ראש, איפור מאוד כבד. אתה רואה שם ילדות, נשים, לבושות במכנסיים, יכול להיות גם קצרים, מכניסות את הגברים האלה הביתה, הוא שואל, אני יכול להיכנס? נכנסים הביתה, שרים את השיר, מארחת אותו, תשב בבקשה. זה משהו שאני מסתכלת ואני אומרת, אוקיי, ברור, והבתים יפהפיים, עושר, עושר. וזה קורה גם, למשל, הם פתאום מגיעים לאיזה בית קפה. עכשיו מגיעים לבית קפה,
אתה רואה, יושבים בברסרי, ברמה של ברסרי, ללא מטפחות ראש, ויש עושר, יש אוכל, יש שמחה, יש... בקיצור, זה נחלק. ולעומת זאת, יש את התחום השני, יש את האנשים העניים שזרוקים ברחובות, ושזה הסיפור, הלב הפועם האמיתי, והלב הפועם בנוף האורבני, אורבני בטהרן, זה ילדי רחוב העבודה. חלק מהילדים זה ילדים שעומדים ברחובות. לפי הסטטיסטיקה הם כביכול 1.5 מיליון ילדים, לפי הסטטיסטיקה האיראנית, אבל בסטטיסטיקה הלא רשמית יש כמעט 7 מיליון ילדים מתחת לגיל 18, בין גיל 4 לנגיד 14, 15, 16, שהחיים שלהם מתקיימים בתוך הרחוב. מי הם? לאו דווקא ילדים איראנים, יש ביניהם ילדים איראנים, אבל יש גם ילדי מהגרים. מה זה ילדי מהגרים פליטים, בואו נקרא להם? אחרי מלחמת איראן עיראק, שנמשכה 8 שנים עקובות מדם, 1980 עד 88, בתום המלחמה, מתחילים פליטים להגיע לאיראן, פקיסטן, אפגניסטן ועיראק. ולא רק זה, אם מתחילת מהפכה האסלאמית 1979, אוכלוסייה של איראן מנתה 36 מיליון איש, אלכס, כמה יש היום, אתה יודע? לדעתי באזור 80, אם אני לא טועה. כן, 84 מיליון, כי בתחילת החומייני מגיע, 1979, עדיין הוא לא מספיק להבין מה קורה, מתחילה המלחמה, סדאם חוסיין פולש, ואז יש עניין של, אוקיי, בוא נרבה את האוכלוסייה, אנחנו מעטים. ריבוי, ריבוי, ריבוי אוכלוסייה, מלחמה מסתיימת, איראן נכנסת לגירעון, אין תקציב, לנפט, כל השדות שניזוקו, הכלכלה הולכת פלש, כמו שאומרים, ואוקיי, בואו נוריד עכשיו את הרמת הילודה. ובעצם זה מתנדנד, נע ונד, עולה ויורד, ונכנסים פליטים, והמדינה לא מוכנה, אין לה את היכולת הזו, לספק את כל המשאבים לכל האנשים, שגם פליטים שנכנסים, וגם ריבוי אוכלוסייה, ריבוי טבעי או לא טבעי, או בהכרח כנדרש, ואז מגיע החלק של הילדים. וילדי רחוב העבודה נחלקים לשני סוגים, בעצם ילדים שהם חיים ברחוב, שממש החיים שלהם ברחוב, רואים ברחוב את המשפחה שלהם, את המסומם לצד הכביש, או לא משנה, שהם מסתובבים בחברתם, וילדים שיש להם קשר עם המשפחה שלהם, והם עובדים ברחוב, ובלילה הולכים לישון בבית. רוב רובם, אתה לא תאמין, לדעתך כמה אחוז מהילדים האלה יש להם הורים? לדעתך, סתם, שאלה. האמת שאני אף פעם לא חקרתי את זה, אז אני לא יודע. ככה, אנשים אומרים, טוב, בטח כמה אחוז. 90% מהילדים האלה יש להם הורים. יש להם אימא ואבא, או רק אימא או רק אבא. שבפקודתם הם יוצאים מחוץ לבית כדי לפרנס את המשפחה. זאת אומרת, כששואלים את הילדים האלה, אני צפיתי במאות של סרטונים פיראטיים או שאלו ליוטיוב ובכלל, שילדים האלה מדברים, איפה אמא שלך, איפה אבא שלך? בבית, בבית, בבית. או שהם בבית ובעצם הם מכורים לסמים, אופיום בדרך כלל, ושולחים את הילדים כדי להביא כסף, או שהם לא עובדים, פשוט הילד הולך ועושה את העבודה ומחזיר כסף הביתה. אני רוצה עוד לשאול אותך שאלה, אם מותר. מותר. התמונה האתנית של איראן, זאת אומרת, לי מבחוץ זה נראה כאילו משהו מאוד סכימטי כזה, אם אתה ממוצא פרסי, אז סיכוי שלך הרבה יותר טוב. אני דיברתי גם הרבה עם יוסיאן על זה ועם עוד אנשים. ואם אתה ממוצא אחר, פחות נכון, אני לא יודע, בילוצ'י או ערבי, אז אתה, סיכויים שלך הם פחות טובים. התמונה הסכימטית הזאת היא נכונה, מה שיש לי?
תראה, זו תמונה מאוד נכונה. למרות שתמיד בכלל יש גם יוצא מן הכלל. ברור שאנחנו הפרסים, הפרסים, כביכול אנחנו בעלי האדמות, כמו שקוראים לזה. והשיעים, הרי בעולם הערבי אנחנו יודעים שיש מתוך 100% מוסלמים, 10% בלבד הם שיעים. כל מדינות ערב הם סונים. אבל 90% מהשיעים חיים בתוך איראן. אז קודם כל, אתה שיעי ואתה פרסי, אתה פרסי, אז ידך על העליונה. אחר כך יש לנו את זה הרובד הבא, זה הסונים. עכשיו, הבלוצ'ים, חוזסטן, בלוצ'סטן, כל האזורים האלה הם סונים. זה המקום שבעצם גם בכלל המשאבים לא מגיעים אליהם. הם לא נחשבים, משם כל הזמן הורגים ויש הרג ורצח של האנשים האלה. וכמובן, אחר כך יש את הערבים, יש את הכורדים. כן, יש ערב רב של תת עמים בתוך איראן, זה נכון. ובכל זאת, אלכס, יש יוצאים מן הכלל שמגיעים לעמדות וכן מצליחים לחיות חיים נעים יותר וטובים יותר. אבל כן. אם את לוקחת לפי רמת החיים, באמת יש הבדל מוחשי בין פרסי לבין לא פרסי? כן. כי תראה, מה עם שפה? שפה, כשאתה שולט על שפה, אני הרבה פעמים חושבת ואני אומרת לעצמי, אני יודעת שפה, אני יודעת מנטליות והתנהגות. שפה זה הרבה יותר חשוב מתואר באוניברסיטה, כשאתה מגיע למקום שאתה לא בא למקום. עכשיו, האנשים האלה, לא, או שיש מבטא, או שהם, אתה רואה שהם לא פרסים, הם לא פרסים. חוץ מזה, כמה מלומדים הם יכולים להיות? נגיד כל הפליטים האלה, איזה אפשרויות יש להם להתקדם? לאן הם יכולים להתקדם? האיש האיראני הממוצע בעצמו, אין לו עבודה. אז אלה מה יעשו, ומה יהיה מעמדם? אם אנחנו מודדים מעמד חברתי מבוסס על הון וממון ומבחינה כלכלית. אז מלכתחילה זה האוכלוסייה החלשה יותר. אין שוויון, אין שוויון, אין דבר כזה, ויותר כן, ויותר קשה, כי גם לאיראני עצמו שנולד ויש לו שורשים, מאוד מאוד קשה, מאוד קשה. אנשים חוגגים את התרסקות מסוק הנשיא וזה שהוא נספה. את רואה הבדלים בין הפרסים לבין עדות אחרות? זאת אומרת, עדות אחרות יותר שמחות לעיד שהוא נספה? תראה, גם אם כן, אם הם חיים בתוך איראן, פחד מוות, הם לא יוציאו את זה. מה שאני יכולה להגיד, שכן, התפילות הן כאלה. בואו נוציא את זה החוצה, בואו נתפלל שגם לזה יקרה ולזה יקרה ולזה יקרה. אחד הדברים, אז לגבי זה אני באמת לא יכולה לשים אצבע, אפשר לחקור, אפשר לבדוק, בחלוף הימים יכול להיות שדברים יתחילו לצוץ, כי זה מאוד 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 טרי. מה אני כן רואה, ציורים שיוצאים עכשיו החוצה, ששערות של נשים כביכול תלשו את המסוק מהשמיים. מה זה צמות של נשים, שיער מתבדר של נשים. זה בעצם כביכול הנקמה של כל הנשים שנרצחו לפני שנה, נהרגו, נורו בעיניהן והתעברו על מחאת ההיג'אב, כמו שאומרים. מה שכן הרבה מאוד כותבים, שזו הנקמה הכי בסיסית והכי קטנה שיכול להיות לפני שנתיים ומשהו, שהם הפילו את המטוס האוקראיני בתוכו הנוסעים האיראנים שפשוט נפשם הלך על לא עוול בכפם. אם אתה זוכר את זה, שהטענה הייתה שזה מטוס אויב, מטוס נוסעים, שהם פשוט הפילו את המטוס על ילדים, על נשים, על נשים הריון, על גברים, ואף אחד לא נתן דין וחשבון על הדבר הזה. אז יש איזו הקלה, הקלה, ובכל זאת, אם העמים האחרים שמחים, מה אני אגיד לך? אנחנו כאנשים יכולים להבין
שפקודות מתקבלות מגבוה, ולא לספק מים בכל האזורים האלה, הקשים המזרחיים, שהם גובלים בפקיסטן ואפגניסטן, והמחסור האיום ונורא, היובש שיש באיראן זה משהו מטורף, אקלים ואין גשם ובצורת, אז חלק מזה שלא לספק מים, גם בגלל שהם סונים, שלא, אתה יודע, הם לא כל כך מעניינים את הממשל השיעי. כן, מעניין, זאת אומרת, רואים בכל הרבדים של החיים את המתח הזה. אני בזמנו דיברתי עם דוקטור קידר, וכולנו היינו בתקווה שבאמת איראן תתפרק מבפנים. מה את חושבת בנושא? האם אלה אצלנו יותר חלומות שווא, או שבאמת החברה האיראנית יכולה להתפרק מבפנים? אני כמובן מבין שלמי ניתנה הנבואה, ואף אחד לא יודע בדיוק, אבל מנסים לחשוב ביחד. צודק לגמרי. תראה, אני כהיסטוריונית, כחוקרת, אני יכולה להגיד דבר כזה. כדי שחומייני והשלטון האסלאמי, שגם מי שתמכו והביאו, לא תיארו לעצמם שזה הגיע למצב כזה בסופו של דבר, שזה ארצות הברית ובריטניה, כמו שהם הביאו אותו והכניסו אותו, כשאני אומרת אותו זה חומייני, אבל בסופו של דבר זה רעיון, זה כמו שאנחנו אומרים חמאס זה רעיון. הביאו את הרעיון הזה כי חשבו שהם יורידו את השאה מגדולתו וכדומה, שזה עוד פעם שיחה אחרת, למה הוא נפל ומה קרה שם, כי הוא פתאום מבובה בשנות ה-60, הפך לאחר 20 שנה לאוטוריטה, עם דוקטורינה מובהקת שאיראן לאיראנים, והסכם של הנפט האנגלו-איראני עומד להסתיים, הוא רצה להעלות את מחיר הנפט, ולכן הם הורידו אותו כדי להביא את חומייני. אמרו, אלה דתיים, אלה טיפשים, אלה, איך אומרים, אמאמים, לא מבינים כלום. אותו הדבר אני מאמינה כיום, ואני באמת בקשר עם איראנים. ואני יכולה להגיד שמישהו מבחוץ, עד שלא יעזור לעם האיראני, זה לא יקרה. העם האיראני מאוד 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 רוצה, מאוד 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 רוצה, יש גם כאלה שלא, כן? אני מדברת לפי אחוזים, להשתחרר, להשתחרר. עכשיו, גם בוא לא נשכח שאיראן, האוכלוסייה של איראן, זה בין האוכלוסייה הצעירה ביותר בעולם, ממש ברמה כזו. אז הם לא יודעים משהו אחר, הם לא מכירים משהו אחר, הם אומרים שיהיה יותר טוב, הם לא יודעים שפעם איראן, הם יודעים, הם לא חוו את זה על בשרם, אוקיי? הם יודעים שהיה אחרת, והיה שם, ומדינה הייתה מאוד מודרנית, ומאוד חופשית, אבל הם לא יודעים אחרת, ואם מישהו יבוא מבחוץ ויעזוב, הם מאוד רוצים, והם גם דרך אגב מאוד כועסים שאין את העזרה מבחוץ, הרי אם עומדים היום באום, או לא יודעת, מרכינים ראש דקה דומייה, מועצת הביטחון, על לכתו של רייסי, כמו שראינו היום, ואני לא האמנתי שאני רואה את זה, אז מה זה אומר? זה אומר דרשני. זה אומר דרשני, זאת אומרת שנוח למישהו שהעם האיראני יהיה מדוכא כמו שהוא כיום. אני מאוד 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 מקווה, מאוד מאוד מקווה, כמו שיש לי אחים ואחיות פה, את היהודים ואת הישראלים, יש לי גם אחים ואחיות באיראן, האוכלוסייה. ואני מתפללת עבור הנשים במיוחד, והגברים לשחרור ולעזרה מבחוץ. כן, התמונות האלה מהאום באמת, שאת מזכירה אותם, אומרים הכל, כן? ובאמת קשה להבין את מה עומד מאחורי זה, כשאיש כזה בעייתי בלשון ככה עדינה שאני משתמש בה הולך, להרכין עליו ראש, באמת זה מסר שהוא מאוד מסובך, לאיראנים אני מניח. אני רוצה לשאול אותך עוד משהו. היחס של האיראנים לישראל. היחס הרשמי אנחנו שומעים, אפילו הנשיא ראיסי לפני שהוא התרסק במסוק שלו, גם הספיק להוציא דברים, הספיק להוציא דיבתה של ישראל, נגיד ככה, כן? דיבר דברים רעים בגנות ישראל,
בנוכחות הנשיא אליף, שישב ככה קצת כזה עם הפנים הסתומות. אבל מה העם הפשוט באמת, מה היחס לישראל, ליהודים? אוהבים אותנו, פשוט אוהבים אותנו, בשתי מילים. אני מתעסקת גם ברבדים אחרים, אני מתעסקת במוזיקה, במוזיקה פרסית, וזה משהו שאני מוציאה החוצה. והפידבקים והתגובות וההודעות שאני מקבלת ככה באופן אישי, הם מאוד אוהבים אותנו. אני דיברתי והעליתי לא מעט סטורים, ובכלל כשהיינו מותקפים ביתר סט לאחר 7 באוקטובר ועם 7 באוקטובר, ונתתי לא מעט רעיונות גם ברשתות הטלוויזיה דוברות הפרסית, גם בארצות הברית וגם באירופה, ולאחר מכן תמיד יש תגובות של איראנים, כי זה שידורי לוויין, והם מאוד מאוד הבינו אותנו, והם מאוד מאוד הזדהו איתנו, והם גם מבינים שהחמאס וגם כן החיזבאללה שם פרוקסי של איראן, הם מזיקים בכל קנה מידה לנו, כי לפחות אולי הם הרבה מהם לא חיו בתקופה של השאה, כי זה דור צעיר, אבל הם כן יודעים והם כן מוכירים את הטוב שהיה בינינו לפני המהפכה האסלאמית, ללא ספק. תמיד אני מקבלת הודעות, אמן שיקרה הרגע, ויבוא הרגע שתבואי ותשאירי פה באיראן מילד, בורג' מילד ובורג'ו אזדי, המגדל אזדי וכדומה. אז כן, הם אוהבים אותנו. עוד פעם, יש בסטטיסטי, יש גם יוצא מן הכלל, אוקיי? כמו אלה שגם מבכים על לכתו של רייסי. זאת אומרת, יש הרבה אנשים שבאמת כואבים את לכתו, נכון? גם התופעה הזאת היא לא רק מאורגנת. ברור, ברור, לגמרי, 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 יש את האנשים האלה, ו... גם תמיד שואלים אותי, למשל, מה היחס ללהט"ב. בדרך כלל שואלים אותי, הרי עבור האיראני הממוצע, כולנו עובדים במוסד, ותמיד, כן, זה ממש ככה. אז תמיד השאלה היא, אם הם רוצים להגר לפה, לעבור לפה, לברוח לפה, איך זה קורה? אז אני מסבירה שזאת מדינה יהודית, וזו כניסה רק ליהודים וכדומה, וחוץ מזה ש... בדרכון איראני כתוב בעמוד האחרון, הנ"ל יכול להיכנס לכל מדינה בעולם מלבד פלסטין הכבושה. ממש כתוב, כן, זה כתוב שמה. ובכל זאת. זה לא ידעתי, זה לא ידעתי. זה כתוב שם. כן. כן. הם משתמשים במאבק הזה מול ישראל כסוג של, לדעתי, להצדיק את השלטון, נכון? זאת אומרת, הרבה פעמים, מה שאני מכיר מההיסטוריה, ברגע שיש לך שלטון שהוא לא לגיטימי, שהוא דיקטטורי, הוא צריך משהו בשביל להגיד, לא סתם אני עושה את מה שאני עושה. אותו דבר עכשיו פוטין, נגיד, צריך איזשהו מאבק גדול כזה עם ארצות הברית, כאילו שהוא רוצה לשנות את העולם, אבל בסופו של דבר כל זה בא בשביל להצדיק למה לא חיים בצורה נורמלית, למה אי אפשר לקיים בחירות כמו בכל מקום, למה צריך להיות משהו מיוחד? את גם חושבת שבאיראן למעשה זה סוג של כזה מאבק אייקוני כזה מול ישראל כאיזושהי דמות שטנית, שטנית כזאת, וככה זה מצדיק למעשה את השלטון? קודם כל, אתה צודק ב100%, אלכס. זה באמת ככה, למצוא במרכאות איזה שעיר לעזאזל, ולשים אותו למטרה כדי להצדיק את המעשים. זאת אומרת, איך אני מצדיק את זה שאני גורף לעצמי הון, ובד בבד אני במקום להשקיע בחברה, להשקיע באנשים, להשקיע בילדים שדיברתי עליהם, שחלקם נגררים בסופו של דבר לזנות, לסמים, למכירה, לחטיפה, ילדים שאתה יודע, חוטפים אותם, מוצאים להם את האיברים ומוכרים את האיברים כמו כליות וכדומה, קוראים שם דברים מטורפים.
אז איך אני אצדיק את זה שאני לא משקיעה בעם ואני משקיעה רק בצבא וביטחון? זה, יש מדינה, ישראל, היא רוצה להשמיד את העם האיראני, הם רוצים לזרוק עלינו וכדומה, והם חברים, השטן הקטן, חבר של השטן הגדול, שזה ארצות הברית, ולכן זה מוצדק מה שאנחנו עושים. וכשאני קוראת, בסדר, אתה יודע, יש דעות לכאן ולכאן, שחלק אומרים שהחמאס ימוטט אתכם, שהחמאס, ואז השאלה היא, האם העם הזה יודע שלמשל, במלחמת איראן עיראק, יאסר ערפאת, דרך אגב הוא הראשון שמגיע לאיראן אחרי שחומייני מגיע. חבר טוב של חומייני, חיבוקים, נשיקות, אהבה, הרעפה, לפני שחומייני מגיע את כל משמרות המהפכה, לפני שקראו להם משמרות המהפכה, מאמנים בלבנון, במיני מדינות, ובאמת חבר טוב ערפאת, ואז כשמתחילה מלחמת איראן עיראק, סדאם הסוני, הרי זה מתחיל על נפט, ואחר כך זה ממשיך ומתמשך ונמשך 8 שנים, אז זה הופך להיות בין סונים לשיעים. ומה עושה ערפאת בהוד גדולתו? הוא מחליף צד, והוא הולך לצד סדאם, והוא שוכח את חברו הטוב חומייני. והעם הזה, שבעצם הוא כל כך בעד החמאס והסונים וכל הדבר הזה, זה בעצם הסונים שמכרו את איראן וגרמו 1.5 מיליון הרוגים. אז זה המצב. לסיכום, אני רק רוצה לשאול אותך, בתקשורת האיראנית, הם מאשימים את ישראל בקשר לנפילת המסוק, או שזה לא הנרטיב המרכזי? כרגע לא נרטיב המרכזי, כי זה פדיחה, כי זה לא נעים. מה אני ראיתי היום, לפני שדיברנו, ראיתי, זה הקופסה השחורה של המסוק, אני לא יודעת, שמצלמים שהמסוק נכנס לתוך ערפל, באמת כי אמרו שהיה מאוד ערפילי, ובהתחלה הוא נוסע, ואז ככל שהוא מתקדם, פתאום משהו שם משתבש, ושומעים צעקות, וכמובן שהוא מתרסק. אין לי מושג אם זה אמיתי, זה עוד, את יודעת, צריך שקצת יעבור זמן כדי שנבין באמת. כן, אני מבין שמבחינתם להאשים את ישראל זה להודות בזה שישראלים הצליחו להתנקש בחייו של נשיא איראן, לא כזה משהו שהם צריכים להתפאר בו, נגיד ככה. כן, כי זה כבר, אוי ובוי, כאילו כן. נגענו בקודש הקודשים, זה לא, בינתיים לא, עדיין לא. אבל זה לא, גם לא. מורכב פה, כי גם הוא מגיע אחרי פגישה עם עליב, נשיא אזרבייג'אן, שגם יחסים איראן-אזרבייג'אן הם נושא לא הכי פשוט. ושיש להם יחסי שלום איתנו, אזרבייג'אן, כאילו כן, מישהו וגם איראן תמכה בצורה כזאת או אחרת בארמניה באירועים האחרונים, נגיד את זה ככה. בדיוק, אז את הכל בסופו של דבר העם המסכן מול הפוליטיקה המקומית, זה כן. או עולמית, מה זה מקומית? עולמית. כן, גם המסוק שלו התרסק בשטח, אפשר להגיד, כבוש של אזרבייג'אן, כן, שאיראנים מחזיקים בו, בגדול האוכלוסייה שם היא אזרית. בדיוק, אז הנה עוד מיעוט. מה זה אומר? מה, או שיד המקרה, או שהשם רקם מקרה, או שלא מקרה, או שזה היה צריך כן, להיות כן. ככה. אבל לתפוס ככה מקבץ של אנשים ביחד, אנשי מפתח, זה נפלא. טוב, חנה ג'הן פירוז, תודה רבה לך. באהבה, באהבה. ואולי נעשה איתך עוד שיחה, תסבירי לנו עוד דברים בחברה האיראנית. תודה רבה. באהבה גדולה, אני מודה לך. תודה רבה. תגידי משהו ככה בסוף בשפה הפרסית, שאנחנו נשמע ככה, לא יודע. אוקיי, איזה ברכה ככה אוקיי, לעם נגיד ישראל. חמש. אולי לאנשים שיראו אותנו באיראן, במודיעין האיראני, לא יודע. הם אוהבים את נוסטלנס. אני יודע שהם אוהבים את השידורים שלי, שומרים אותם, זה נמסור להם את זה. אני שמה מסומנת חזק, אני בסייבר מטורף. אוקיי. דוסטן עזיז איראני, דוסטה תונדרם, אושר אתונם.
امیدوارم که به زودی زود خبر آزادی همه ایرانی‌ها رو توی دنیا و در ایران مخصوصاً بشنویم. دوستتون دارم، مرسی. تودا ربا تودا بابا بابا گدولم.